שמשית ויום נפלא. יש פטריות, חבר'ה, לפתוח את העיניים. לכיסים יש גם כן. תודה לכם, אתם, מי שתוהה למה שימאלי לא פה, והוא כבר איתנו לא שבועיים, שלושה, מי סופר? אז יש לו באמת דלקת במרפק, משהו כמו דומה לטניס אלבו, והוא בטיפולים, והוא מקבל לחזור, אז... הוא מקבל מחזור? כל טוב, אנחנו מאחלים לו... לטיול בדרום הוא יגיע, רפואה מהירה ושלמה. הוא עוד לא מפ... פסרת, פסרו את השורות כל הקסמים נגוזו גז גם החלום נצא אל תוך הלילה לקבל את פני היום ולומר שלום לומר שלום, לומר שלום קפה את הגיטרה תנעל את הטובים קצה את הפיאנו אנחנו מסתלקים הקצב של הממבו הדליק לי את הדם זה קצת דומה לסמבה אבל מצחיק את הבן אדם ממבו זו תפילה כמו ללולה, כמו ללולה כבר הולכים הביתה רק עושים ודאי מה נאמר על יום שעבר היה כדאי איי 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 ay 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 que da y esto es carnaval y esto es mejor daba alta sus cantali mas se aba aba dijo o dicherali loro e tigba anche a mi normali y a mi su mila toba La ahava, la ahava Va lo che fa baita La cocci dei dai